להשתכר? למה להתחפש? מה העניין של פורים? יש בפורים סודות גנוזים שאני הולכת ללמד אתכם, שאי אפשר לדמיין מה הסודות בפורים ובמגילת אסתר כדי לגרום לנהפוך הוא. אסתר ומרדכי השתמשו בכלים האלה כדי להפוך את גזירת העם משמד לזה שעם ישראל השמיד את אויביו. תארו לכם שהשואה לא הייתה קורית, זה מה שהיה. שהם בעצם הצליחו לגרום לנהפוך, ובמקום שתהיה שואת עם שם בפרס עם המן הרשע, הרי שהם עשו את הנהפוך הוא. איך עושים את הנהפוך הוא? איך משנים את כל הגורם דרך הסודות הגנוזים של מגילת אסתר בפורים? הייתי רוצה לתת לכם את הכלים האלה, ואתם מוזמנים לסדנת פורים ב-16/3 ב-6 בערב עד 10 בערב, שבו אנחנו הולכים להפוך הוא, ללמוד את הכלים, איך הופכים את הגורל לטובה עם הסודות שבמגילת אסתר מאז ועד היום, יחד עם מסיבת עד דלא ידע. להשתמע.